אז שי, אנחנו כבר הגענו לפרק הרביעי, וגם בפרק הקודם אמרתי לאנשים שדרוש קצת אומץ כדי ללכת בדרך הזאת שאנחנו הולכים, כי אנחנו מטילים ספק בכל כך הרבה דברים שהם הקרקע של המציאות שלנו, שזה לא קל להלך את הדרך הזאת. פתאום כל תמונה, כל מזרק, כל מים, כל דבר הופך להיות בספק. וזה לא קל לחיות את החיים האלה, אתה צריך איזושהי קרקע. דיברנו מקודם בפרק הראשון על רינת, שהיא בעצם המטאפורה שלנו לאדם הממוצע ולישראלי הממוצע, שהוא מעדיף לחזור לאשליה, כי שם יש אוכל ולחם וחיוך אפילו בפייסבוק, בזמן שאתה בא ואומר לו, אתה לא מבין. אם אתה תשב עם חברים 5 דקות עם גיטרה, 5 דקות, ותשאירו ביחד שיר של שלמה ארצי, זה מהמם. ניתן לך את האושר שאתה זקוק לו, שכל הריצה שלך בטיק טוק לא תביא כל היום ביחד. אם לא. אתה תדע איפה הקרקע הזאת, הקרקע הנוחה הזאת, אם אתה תאכל שניצל של בית ולא בגט בחוץ, שניצל של בית שאשתך עשתה או אתה עשית או הילד שלך כבר למד להכין, מה שזה יעשה לגוף שלך, המזון הבריא הזה, אל מול כל כך הרבה ג'אנק פוד שתאכל בחוץ, שאולי ישביע אותך לכאורה, לרגע, אבל ישאיר אותך רעב. כמו שאומרים על מים מלוחים, באיזשהו מקום כל מה שמעניקים לנו זה מים מלוחים. אתה שותה מים מלוחים, אז אתה רווה לרגע, אבל מיד אתה צמא שוב. באמת, כן. אז מה הם אמצעי הקרקע האלה שאתה יכול להמליץ לאנשים כדי לשמור על איזושהי קרקע בטוחה בזמן שהם הולכים לעולם הספק? כאן אני מנסה, אני כאילו, אני חושב, אני לא רוצה יש לך לבזבז זמן קהל חשיבה. אמיץ, יש לך קהל אמיץ. צא יש מנקודת לי קהל הנחה אמיץ. שמי אני, שהחליט לא, לשבת ברור, ולראות את ברור, ברור. הפודקאסט הזה, יש לו את האומץ ללכת ולשמוע את ידוע. הדברים הקשים. לא, ידוע, ידוע. הקהל שלי הוא מבחינתי חוד החנית של החשיבה, כאילו האמיצה, כן? כן? הפורצת גבולות, פה בישראל לפחות. כי יש לי גם קהל בחול, פשוט אני כבר לא עושה שידורים כל כך לחול, כי אתה לא, יודע, זה יהיה עם בתחילת... תרגום לכמה וכמה שפות. נייס. אני פשוט בתחילת הקורונה, כשהבנתי שאף אחד פה לא מבין שעובדים עליו, עזבתי שידורים באנגלית, שעשיתי הרבה, ויוטיוב סגר לי את הערוץ, והתחלתי לשדר רק בעברית לבני עמי, כדי שיבינו שעובדים עליהם. ומאז עשיתי, אתה יודע, הרבה מאוד שידורים בעברית, תחקירים וסיפורים וראיונות וכן הלאה וכן הלאה. אתה מחפש את הקרקע הזאת, אני אתן את זה מסיפור אישי שלי, שבמהלך החקירה שלי ב-2008, אני הבנתי, וסיפרתי את זה כבר גם בשידורים שלי, כמובן, אבל זו הזדמנות לספר את זה שוב, בקצרה. אני הבנתי, אחרי שחקרתי את בוא נקרא להם הרעים, חורשי רעתנו, אוקיי? חקרתי אותם, הבנתי משהו. עכשיו, המשהו הזה עמד בניגוד למה שגדלתי איתו. אני גדלתי בתור חילוני, אוקיי? אני בולגרי משני הצדדים, דיברנו על זה, אני חושב, בשיחת טלפון, וגדלתי כחילוני. ונכון, בתור ילד הייתי בבית כנסת וזה וזה וזה, אוקיי. ואז, מבחינתי, לא ידעתי מה זה אלוהים, מה זה בורא עולם, מה זה כל הדתיים והלובשי השחורים והכיפות האלה, למרות שחייתי גם בשומרון חלק מחיי, ההורים שלי הקימו יישוב בשומרון, אז הייתי גם סוג של מתנחל, וחייתי בקרוון, רכבתי על חמורים בגבעות וכאלה, כן? ובחול, בהודו, כשעשיתי את החקירה האישית שלי על מה מתרחש פה בעולם, אני הבנתי שאלה שם מאחורי הקלעים, אלה שמנהלים את התת מודע, חורשי המזימות והכתות וכל החבר'ה האלה, הם יודעים שיש אלוהים. הם מתייחסים אליו, הם חוששים ממנו, הם מקנאים למי שאלוהים חפץ בטובתו, והם נלחמים בו. זה מה שהבנתי. וזה הביא אותי לעשות סיבוב של 180 מעלות עם עצמי, להבין כמה דברים, ועכשיו אני מדבר על הקרקע הזאת, במיוחד פה לישראל. אבל אני רוצה גם להגיד הערת אגב, אני טיפה מתרגש, אני דמעות בעיניים עכשיו, כי זה נוגע לליבי, ואני יודע שזה עשוי לגעת בליבם של הרבה מאוד אנשים. אני אישית נתקלתי באנשים
זה רק הערת אגב, באנשים דוברי אנגלית, דוברי שפות אחרות, שהם הרבה יותר עבריים, או ישראלים, או יהודים, מאנשים פה. המוסר שלהם, ראיית המציאות שלהם, ההסתכלות שלהם על האלוקות ועל בני ישראל, היא הרבה יותר משמעותית, מהותית, מדויקת ונכונה, מאנשים שחיים פה בישראל נחשבים יהודים עבריים ישראלים. סגרתי את הערת אגב. אני חוזר רגע לקרקע הזאת עכשיו שדיברתי עליה. כשאני גיליתי שאלה, בכתות, כן, יודעים שיש אלוהים, פשוט משתמשים במלא מניפולציות כדי להסית אותנו נגד רעיון האלוקות, אותנו, בני אדם בכלל, ובכלל זה, ובפרט, סליחה, אותנו בני ישראל העבריים, אוקיי? עשיתי תפנית של 180 מעלות, בהבנה שאני, שי, אני כאן בזכות גדולה על ידי בורא עולם. כוח החיים שיש בי, שכן ניתן לי מאמי, אבי וכן הלאה, בתהליך הזה של הפריה ולידה, הוא בזכות גדולה ויש לי תפקיד פה. עכשיו, אני מזכיר לך שאני באתי ב-2009 לישראל, ב-2008 עשיתי את החקירה הזאת והבנתי את זה, וב-2009 הגעתי לישראל והייתה בי את הידיעה הזאת, הייתי על המחשב אצל אמא שלי שאני לא נוסע, אני מזכיר לך, אני לא חייתי פה איזה 12 שנה לפני זה, אני לא נוסע יותר, יש לי הרבה עבודה לעשות פה והזמן קצר, ואז התחלתי, הקמתי את האתר ועשיתי מלא דברים. בואכה 2020, הבנתי מה העבודה שלי. עד 2020 עשיתי הכל כאינסטינקט, כרפלקס. ידעתי שצריך לעשות את זה, וצלילים מרפאים, ולעבוד עם קערות קריסטל, וללמוד על מים, ולהפיץ מידע על מים, ועל קונספירציות, ועל איש קש, ואדם חי, וכל כך הרבה דברים שידעתי שהם חשובים. ב-2020 הבנתי את הידיעה הזאת הברורה שהייתה לי ב-2009, למה אני כאן, בשביל להציל את בני עמי. המלחמה בעולם, כמו שאני מבין היום, היא נגד בני ישראל, נגד העם העברי, נגד הצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב. ואלה אנחנו, מי שמזוהה עם זה, יופי, מי שלא, יופי. אבל זו ההסתכלות שלי היום, כבר הרבה שנים, לא רק היום, סליחה. זה לא נכון, זה הסתכלות מאז 2008. וכשאני הבנתי את זה, אני עשיתי 180 מעלות עם עצמי, ואתה יכול לשמוע אותי מצטט בהרבה מאוד מקומות, שאני רוצה, בגלל שאני קטונתי ואני בור, אני רוצה שאנשים כמוני יתפללו עליי, ויתפללו עליך, ויתפללו על החיילים שלנו, ועל העם שלנו, כי התפילה יש לה כוח רב, כוח עצום, יותר ממעשה. במיוחד שאתה יודע שיש בורא לעולם, ואתה יודע שהוא שם אותך פה בזכות לעשות חסד, וכל מי שנולד היום, כל מי שחי פה היום, אוקיי? זה זכות גדולה לחיות בעת הזאת, אתה יודע, האנשים הכי טובים במסורת שלנו אמרו, אני לא רוצה לחיות בסוף, לקראת בוא המשיח, כי יהיה נורא, האמת תהיה נהדרת, ויהיה כאוס, הם פחדו, הם, הגאונים האלה, אז פחדו להיות פה היום, ואנחנו פה היום. זאת אומרת שאנחנו אמורים להיות פה היום, בשביל לתקן את כל הטעויות שאנחנו, ואולי קודמים לנו עשו, בשביל לחשוף את ערוותם של כל חורשי המזימות האלה הקטות, ובשביל באמת, באמת, אולי פעם אחת ולתמיד, לסור מרע, לעשות טוב, לבקש שלום, לרדוף אותו, ולהנכיח את זה בחיים שלנו, למעננו, למען הילדים שלנו והצאצאים שלנו. כי אם אנחנו ניתן לחבר'ה האלה להמשיך, לכתות האלה, אתה יודע, אין לנו למה להיות פה בכלל, אנחנו מבטרים. אז הקרקע המוצקה הזו, זה קודם כל הידיעה הזאת, מי אני? וזה שאני פה בזכות, ואני מחויב לעשות טוב, לראות את החסד בחיים, את הטוב בחיים, וללכת לפי הקו הזה. וכשאני רואה מעשה עוולה או אי צדק, אני מזדעק בכל מיני אופנים, אין לי אופן אחד להזדעק, יש לי הרבה, ואני פועל ואני לא סותם את הפה, ואני תמיד שחיתי נגד הזרם, גם אשתי כזאת, אגב, יצא ככה, כן? וגם הילד סוכן נגדנו עכשיו, אתה מבין? אנחנו מקבלים את זה בהפוך על הפוך. אז הקרקע המוצקה הזו, במיוחד פה למי שחי בישראל, אבל גם למי ששומע אותי שם בחוץ, ומזדהה עם זה, יש בורא לעולם. וכל חורשי המזימות האלה הולכים נגד הבורא. תבחרו איפה אתם. ברגע שאתם עושים את הבחירה הזאת, אתם מחויבים להנכיח את הבחירה הזו בכל דבר שאתם עושים. זה תהליך, זה לא מ-0 ל-100 ברגע.
אבל אתם מחויבים להנכיח את הבחירה הזו בכל דבר שאתם עושים. איזה אוכל אתם קונים, איזה מים אתם שותים, איפה אתם שמים את הכסף שלכם, שהוא סוג של אנרגיה. עם מי אתם מבלים זמן? עם איזה אנשים, עם איזה אנרגיה אתם מבלים זמן. איפה אתם חיים, איך אתם מנכיחים את העושר הזה, עם עין ואלף, של האלוקות כאן ועכשיו בחיים שלנו. כי זה אנחנו חיים בגן עדן, ויש כאן כמה שרוצים להסיט אותנו מהגן עדן הזה, וליצור פה משהו אחר, בלי להגיד את שמו. יש לנו זכות גדולה לחיות היום, ולהיצמד לאלוקות, ולמוסר, ולטוב, ולהנכיח אותו, כנגד כל מה שבא עלינו, ועוד יבוא, כנראה, זה מה שאומרים. כן, ואני רואה בזכות גדולה, גדולה. אני שומע ממך, דבר שאני שומע מהרבה אנשים, אולי עכשיו פחות משמיעים את זה, אבל אנשים או נסעו לחו"ל, או יצאו לאיזשהו טיול במדבר, או כל אירוע כזה, והם פתאום, יש להם, כמו שאנשים קוראים לזה, הערה. והרבה פעמים הערה, אתה מסתכל עליה בדיעבד, אתה אומר, אז היה לי איזה נקודה, בין אם זה משבר ושאלות, ואחר כך הם רואים את המחויבות שלהם להיאבק באיזושהי תופעה. ומהחוויה שלי ומההיכרות שלי את הרבה מאוד האנשים האלה, ברגע שאתה יוצא מהאש או מאותו רגע, אתה מיד רוצה להגיד לכולם תיזהרו, או תשימו לב, כי הם עוד לא קיבלו את ההזקה והדבר הזה, ולהתחיל להיאבק. ביחד עם זה, אז הם מגלים שבעצם אז הם מתחילים ללמוד. הם מתחילים ללמוד עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, בזמן שהם עסוקים בלצעוק ולהביא תורה מסיני לכולם, אבל הם לומדים ולומדים ולומדים ולומדים, ואז יום אחד הם אומרים, נכון, אז יצאתי לדרך הלימוד, לרכוש את כל המידע והידע, כי הייתי צריך את זה. עכשיו, במקביל אתה גם אומר, וגם אני אומר, לא אני היחיד, לא אתה היחיד, יש המון כאן. ואני מחבר את זה לסיפור הזה שאתה אומר שיש מאבק כנגד בני ישראל, כנגד בני אברהם, שזה ברור, זה כאילו, אי אפשר שלא לראות את זה שזה ברור, ויחד עם זה נוסיף שהכל פה שקר. זאת אומרת, מה שלכאורה בעד בני ישראל הוא למעשה נגד בני ישראל. נכון, מה שלכאורה מגן על בני ישראל בעצם תוקף את בני ישראל. איפה שלכאורה בני ישראל מפסידים, בפועל בני ישראל מנצחים. יש פה הרבה מאוד אשליה. נכון. ואני מחבר את זה לזה שאתה אומר שהכרת בזה שהכתות האלה, הם נלחמים באלוהים, הם נלחמים עלינו, על התודעה שלנו. זאת אומרת, כל עוד הם יכולים להסיט אותנו מהתודעה הנכונה, מהמקום הנכון, מותר להם, כביכול. מותר להם לגנוב אותנו מאלוהים. זה יהיה איזה זכות כי זה הבחירה. זה הבחירה כן, שיש זאת לנו. אומרת, כל עוד הם הצליחו לעבוד על התודעה שלנו, על תפיסת העולם שלנו, אנחנו הפסדנו, והם יוצאים אבל הם לא זכאים. הצליחו, ירון, הם לא היו מצליחים אם לא היינו נותנים להם. נכון. הדוגמה הכי קלאסית, כולם נשים מסכות, זה בלא שם מסכה. נגמר הסיפור. באותו רגע, אין, הם לא רוצים, אוקיי, אז לא. מה הם יעשו? מי שלא ישים מסכה הולך לכלא, יאללה, לא שם מסכה. אבל לא אחד, שניים, מיליונים, לא שמים מסכה, לא נשמעים בכלל השטות הזאת. אבל יש... זה רק שהתודעה שלך במקום הנכון, אתה מבין שלשים מסכה... יש שני אנשים שלא שמים מסכה. יש את זה שעומד מול השוטר ואומר לו, אני לא שם מסכה, בפרצוף שלך, ויש אחד והולך הצידה, פשוט לא שם מסכה. יש אחד שבחר ללכת בדרך של ההתרסה אל מול הכתות ולהחליש אותם, שאני לא פוסל את הדרך הזאת, כן? שלא יישמע כאילו אני אומר, לא, לא. שהיא גם חשובה, ברור. ויש אחד שאומר, למה אני צריך ללכת בפרצוף שלו? אני אלך 2 מטר הצידה, יוריד את המסכה, אין לי מסכה. לא, אבל רגע, לא, כי אם הדוגמה השנייה, אם זה בן אדם שהולך לסופר, שם מסכה, בשביל לקנות לחם, משחק את המשחק, ואחרי זה מוריד, הוא יודע שזה לא בסדר, הוא יוריד את המסכה, אבל הוא שם את המסכה בשביל לשחק את המשחק, בעיה, כי אלה ה-60%. לפי דזמונד מתיאס, אוקיי? אלה ה-60%. ואנחנו, ה-so called 5%, שוב, אם אני אתייחס רגע לדזמונד מתיאס, so called 5%, אנחנו מחויבים להמשיך לדבר ולפמפם, כי ה-60% הם איתנו בעצם, אבל בשביל לא לגרום בעיות, בשביל לא לגרום, אתה יודע, יותר מדי זה, הם שמים את המסכה בכניסה לסופר, שמים קניות, מורידים את המסכה, הם יודעים שמשהו פה דפוק, לא בסדר, אבל משחקים את המשחק כי הם לא רוצים לגרום בעיות. אני חושב הם הבעיה, זאת אומרת, לא בעיה חמורה, אבל תחשוב שה-60% האלה היו אומרים, לא שם מסכה, אוקיי, אני לא צריך, יש לי אוכל במקפיא, לא צריך סופר. יש לי, עזוב, אני מזמין מפיצה, זה לא משנה. אבל לא שמים מסכה במופגן, לא כהתרסה, אלא כי, לא נגד, אלא פשוט אני צריך לנשום. אתה יודע, אני הסתובבתי בקורונה עם פתק, אוקיי?
פתק שכתוב עליו, אני פטור ממסכה, לא יש לי פטור, אני פטור, אני פטרתי את עצמי ממסכה, מתוך ידיעה שחובה, באנגלית מנדט, זה בכלל לא חובה, זה רשות, אוקיי? איפה זה? פה, אתה רואה, Black's Law Dictionary, אוקיי? במונח המשפטי, כאילו, מנדט זה רשות, אוקיי? זה לא חובה, לא באמת. אבל אנשים לא רוצים ללמוד, אז הם שמים, כי זה חובה, חובה עליי, חובה עליך, חובה... חרטה ברטה, תמיד זה בחירה. אם אנשים היו בוחרים לא לשחק במשחק הזה, המשחק היו צריכים להחליף משחק. ב-2009, דיברתי על זה הרבה, סליחה, משפט אחד, כן, כן. ב-2009 היה שפעת החזירים, סו-קולד, ואז לא היה פייסבוק, לא היה רשתות, לא היה טלפון חכם, רק התחיל הטלפונים החכמים לצאת, אוקיי? זאת אומרת, לא היה אלגוריתמים אז שיושבים לך על הפנים, אוקיי? עם כל הפיצ'רים שיש במצלמה, במסך, לא משנה, קרינה, לדים וזה, לא היה את כל הפיצ'רים האלה שמזרימים לך מידע אישי לפי הבחירות שלך, לפי המאוויים שלך, אתה יודע, למדו אותך ואז נותנים לך את המידע שלך. ואז ב-2009 היה להם קשה לגרום לאנשים להאמין, או עזוב להאמין, היה להם קשה לגרום לאנשים ללכת להזריק לעצמם זריקות. עכשיו, אני ועוד חברים, תלינו... על איזה שנה אתה מדבר? 2009. 2009, כן. בדיוק הגעתי לישראל, כן. עכשיו, עשינו פוסטרים ענקיים כאלה, A3 אני חושב, איזה 10,000 כאלה, ושלחנו לפעילים, דרך מיילים, נתנו כתובות, לא היה פייסבוק ורשתות, ושלחנו ממטולה עד אילת, פוסטרים לאנשים שהתלו, והם תלו, ואנשים לא התחסנו, אתה יודע, 1% אולי התחסן לשפעת החזירים, ב-H151, whatever. עכשיו, גם אז היו פעילים שהם נגד חיסונים, ואמרו לי, תשמע, שי, יש חיסונים טובים, לא כל החיסונים רעים, אמרתי, תקשיבו, תעשו שיעורי בית, הכל חרטה, הכל מגיע מאותו מקור מרושע שרוצה להרעיל אותנו. ב-2020 היה כבר, אתה יודע, לכל אחד מכשיר היפנוזה אישי, כולם היו סגורים בבתים, אין לאן ללכת, אז אתה תקוע על המכשיר היפנוזה האישי שלך, עם האלגוריתמים שלמדו אותך כבר, אחרי שנים של היפנוזה, יודעים בדיוק מה אתה צריך, איך אתה צריך, עם איזה צלילים, עם איזה קולות, עם איזה מידע, וכולם היו מאופנתים, ורוב האנשים שמו מסכות, דחפו מקלות לחורים, לקחו זריקות, כי זה היה כבר, הכלים הטכנולוגיים היו שם, אוקיי? ואז מי שהיה ברשתות, אתה יודע, הייתה לי קבוצה אחת, מה זה הייתה לי? הייתי עוד אדמין בקבוצה בפייסבוק, נגד 5G, ב-2020 בסגר הראשון, היו שם 1,000 איש בקבוצה הזאת, מישהו שם בקבוצה תמונה שמתקינים לו אנטנה מחוץ לחלון, עשיתי על זה שידור, על זה שמשרד תקשורת, כולם בבתים, ומשרד תקשורת מעלה הקצוות לעבודה ל-150%, זאת אומרת, יותר אנשים עובדים עכשיו בחוץ, במשרד התקשורת מכל משרד אחר, וקבלני משנה, מתקינים ציודים. אנחנו צריכים לסיים תכף. ביקשתי מחברי הקבוצה להעלות תמונות של דברים כאלה, התקנות מחוץ לחלון, העלו מלא תמונות וסרטונים, הקבוצה צמחה מ-1,000 איש ל-72,000 איש תוך שבועיים, במהלך הסגר. זה היה ויראלי, פייסבוק סגרו את הקבוצה, בהוראת מדינת ישראל או בהוראת פייסבוק, לא יודע. אוקיי? אני שמח שדווקא בטון הזה